עדי דנקו, כתבנו לענייני חינוך, שלום. שלום, בוקר טוב. ולצדך נמצא גם רבי איתן, מנהל הפעילות של מדלן בישראל, שלום. אהלן. אתם כאן, רבותיי, כי מיפיתם את מפת החינוך של מדינת ישראל, כלומר, אנחנו יודעים מה האזורים הטובים ומה האזורים הפחות טובים. נכון, אז בעצם פרויקט מבורך וחשוב של מדלן בשיתוף ויינט, שבעצם, כמו שאמרת, אחד השיקולים המרכזיים בבחירת מקום מגורים של כל משפחה, זה בעצם טיב או איכות מוסד החינוך. הדירוג השנה הוא מהפכני מהבחינה שהוא מכניס גם את שקלול הבגרויות של שנת 2016, זה נותן תמונה בעצם יותר רחבה לגבי איזה בתי ספר ואיזה יישובים חזקים יותר, ואלו הם פחות מבחינת נתוני המיצב והבגרויות. מה הפרמטרים, אגב? רבי? של הבגרויות? לא, של איך אתה בונה את המפה, איך אתה מחליט איזה שכונה או איזה אזור טוב יותר ממקום אחר? אז למעשה כל בית ספר מקבל דירוג, מה שנקרא מדד מדלן, לפי רמת ההישגים של התלמידים בבית הספר. זה נקבע או לפי בחינות המיצב, שרלוונטיות ליסודי וחטיבות ביניים, ואם זה כמו שאדיר הזכיר, הבגרויות שמאה שנה לראשונה, גם אותם אנחנו מנתחים, לתת ציון גם לתיכונים. תן לי רגע להבין משהו. האם יש קורלציה בין המצב הסוציו-אקונומי של המשפחות, של האנשים, של התושבים, לבין הציונים? אז אנחנו רואים, האמת היא שזו שאלת השאלות, ונדמה שאנחנו כל שנה שואלים את אותה שאלה, והתוצאה... התשובה אמורה להיות כן. התשובה היא ממש אותה תשובה לצערי הרב, אנחנו רואים בדירוג הצמרת כמה נתונים וכמה ממצאים מאוד, אפילו הייתי אומר, בוטים. לצורך העניין, אין אף עיר מהדרום. אוקיי? אין מהדרום. אז בוא נראה כאן בצמרת. הנה הרשימה. אנחנו רואים פה רשימה... יפה. כן, אנחנו רואים פה את רשימת ה-20 היישובים עם ציוני המיצב והבוגרויות הטובים ביותר, למעשה. שים לב ש-4 מתוך החמישייה הראשונה. כן, ויש שם דירוג כלכלי חברתי 2, זאת אומרת אנחנו רואים את השקופית השנייה, בואו נעבור לשקופית הראשונה בעצם, כי אנחנו רואים שגבעת שמואל, בדיוק, גבעת שמואל בצמרת. הנה, קריית אונו, גבעת שמואל, רמת השרון, מקומות שהם לא תל אביב בהכרח. נכון. גם כפר סבא ראינו קודם. נכון, ותל אביב בעשירייה השנייה, אז כמה דברים לגבי הצמרת. אנחנו רואים שאין אף עיר מהדרום. ספציפית. אף עיר מהדרום לא הגיע ל-20 היישובים החזקים בישראל מהבחינה הזו. זה מחייב לא מעט שאלות. כמה המדד הזה הוא מבוסס ויציב? זאת אומרת, כמה באמת בחינות מיצב הן מדד שמראה על רמת החינוך באותו מקום? יש על זה ויכוח. יש על זה ויכוח די חשוב. אז אנחנו רואים קודם כל שיש... אחד הדברים שמראים שמדובר על נתונים מהימנים, זה אחד יציבות בין שנים. זאת אומרת, רואים שזה סך הכל יציב לגבי אותו יישוב, וגם רואים שכשבודקים את המיקום של התלמידים בבגרויות, ביחס להישגים שלהם בכיתות הנמוכות, אנחנו רואים מתאם גבוה, כלומר, זה בהחלט מעיד על משהו, מה בדיוק, ותמיד יש ביקורת, זה נכון. אני רוצה להתייחס לנקודה שדיברתם פה, אז דיברתם על תל אביב, אז... המקומות החזקים בתל אביב הם בהחלט בפסגה, אם היינו מפצלים את תל אביב לאזורים שונים. אבל מעבר לזה, בסופו של דבר, מה שמעניין את ההורה, או כמו שעטילה אמר, את מי ששוקל באיזה סביבת מגורים לגור, זה לא המדד העירוני, אלא זה מה רמת בתי הספר באזור הספציפי שהוא הולך לגור. ומה שעשינו פה, מה שעשינו פה זה מהפכה. זאת אומרת, כל כך טריוויאלי מה שאנחנו הולכים, יושבים ומדברים פה עכשיו, אבל לפני 5 שנים, הנתונים שאנחנו הנגשנו, היו נסתרים מעיני הציבור, והיום כל אחד נכנס, אם זה לאתר מדלן, ואם זה במפת החינוך בוויינט. היום אתם יודעים להגיד שאם אני מחפשת לשכור, יש לי ילדים, אני מחפשת לשכור או לקנות דירה, אני נכנסת למדלן ובודקת מה מצב בית הספר? בדיוק. אז לא רק רמת הישגי התלמידים, אנחנו מדברים גם על רמת האלימות, ומה רמת צביעות הרצון של התלמידים והמורים, ובתיכונים אנחנו מראים גם מה אחוז המצטיינים ואחוז הנושרים, הרבה מאוד מידע שעד לפני שנים בודדות בכלל לא היו בשיח. והיום, את יודעת, יכולה להיות ביקורת על הנתונים, אבל בסופו של דבר, אני כהורה יכול לבוא לצוות הפדגוגי, ולהרציג לו את הנתונים ולנהל את השיח מקצועי. יש עוד כמה דברים ברשותכם על הנתונים שהם נורא מפתיעים, אבל גם בחלקם לא מפתיעים. אנחנו יודעים שרואים ש-17 מתוך 20 הערים החזקות בצמרת הם משקול חברתי 7 ומעלה, רק 2 רשויות ערביות בצמרת. בתחתית אנחנו רואים ייצוג מוגבר של יישובים דתיים, חרדים וערבים, ו-12 מתוך 20 הערים, 12 מתוך 20 הערים בתחתית, אשכול 1 או 2. הקורלציה פה בין רשויות חזקות לבין רשויות חזקות פיננסית וחזקות גם... באר שבע מפתיעה ממש. באר שבע בתחתית... עצם היותה של באר שבע בתוך הרשימה הזאת, זאת הפתעה לרעה, משום שבאר שבע היא גם עיר גדולה,
גם מטרופולין של הדרום, גם עיר אוניברסיטאית. אבל גם כמו שאתה רואה, ערים באזור לא במצב יותר טוב. כלומר, גם כל אזור הדרום... כן, לא, אני מבין. גם... אתה אומר, לפחות שיהיה איזשהו משהו שבעיר גדולה, אתה אומר, אולי יש שינוי, ואין. זה דבר מעניין. יש הסבר לזה? אחד ההסברים שאנחנו מקבלים ככה בימים האחרונים זה ש... הרי מאוד קל להאשים את המדינה בתקצוב, נכון. אבל יש איזשהו שלב שבו לא ברור אם הכסף עובר מהרשות לחינוך. או. שלב שבו בעצם הכסף עובר לרשות המקומית, צריך להגיד שבהרבה מאוד מקרים הרשות המקומית היא זו שאחראית על מערכת החינוך. איפה הכסף בין הרשות המקומית לבתי הספר? נמשיך לעקוב, רבותיי, הדרום בתחתית למרבה הצער, וכמובן כסף תמיד מביא הרבה יותר חינוך, רבה ואדיר. אני מאוד מודה לכם, רבותיי. על הפרטים המרתקים האלה בענייני החינוך. תודה.